היי חברים, שמי דנה ואני בונת אתרים, והיום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו קונים אחסון לאתר שלנו. למה אני מראה לכם את זה? לאחרונה הרבה לקוחות שלי מבקשים עזרה כי הם לא מבינים לא באחסון, לא בדומיין, וכשאני בונה אתר זה בעצם משהו שהלקוחות שלי צריכים לעשות, לקנות אחסון ודומיין. הבוני אתרים לא עושים את זה בשבילכם, כי זה משהו שאמור להיות שייך לכם. גם הדומיין צריך להיות שייך לכם וגם האחסון. ולכן לי אין אופציה לעשות את זה עבורכם, וזו אחריות שלכם. הרבה אנשים לא מבינים בזה כלום ונורא נלחצים מזה שהם צריכים לקנות את זה לבד. זה ממש פשוט כמו לקנות כל דבר דרך האינטרנט, ובגלל זה עשיתי את הסרטון הזה, שבעצם יראה לכם איך אתם קונים אחסון. אני רוצה להמליץ על 3 חברות שבשנים האחרונות יצא לי לעבוד איתם ולאחסן אצלם אתרים, והם נראים לי ממש טובים, ולכן אני ממליצה עליהם. הראשונה זו חברת אוסטינגר, יש גם את סייטגראונד ואת יופרס, שבעצם היום אני אראה לכם רק איך אנחנו נרשמים לאוסטינגר, אבל בכל שאר החברות זה תהליך מאוד דומה ופשוט, אז אין בעיה. אז בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו לוחצים על הלינק מתחת לסרטון של אוסטינגר או של חברה אחרת, אני אשים לכם את 3 הלינקים ל3 החברות, ומה אנחנו מקבלים פה בעצם. אז אני נותנת לכם עם הלינק שלי עוד 20% הנחה על המחירים של אוסטינגר, שזה מעולה, ואתם תקבלו גם דומיין בחינם לשנה. חשוב לי להדגיש שזה דומיין שנקודה .com או נקודה .net או נקודה .org או משהו אחר, אבל אם אתם רוצים דומיין שזה co.il, לא תוכלו בעצם לקבל את זה חינם, אלא לקנות את זה מרשם דומיינים בישראל, שזה אני אראה בסרטון הבא שלי. דבר עוד חשוב זה שיש לכם תמיכת לקוחות 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. יש גם העברת אתרים בחינם, אבל זה פחות רלוונטי אם אתם בונים את האתר הראשון שלכם, או אם אתם צריכים אחסון לאתר אחד בלבד, אז אתם לא מעבירים אתרים, אז זה לא משנה. אם אתם נרשמים ל4 שנים, אז אתם יכולים לקבל גם 3 חודשים בחינם. אם אתם נרשמים לשנה, אתם לא תקבלו את ההטבה הזאת. וזה המחיר לחודש של 12 שקל לחודש, לפני ה-20% שאני מציעה. במידה ולא אהבתם את האחסון, לא הסתדרתם איתו, לא טוב לכם, לא יודעת מה, תמיד תוכלו לקבל החזר כספי למשך 30 יום מהיום שקניתם את זה. אז בואו נתחיל. בעצם יש לאוסטינגר 3 תוכניות. יש אחד שהוא מספיק למתחילים, שזה ב-12 שקל לחודש לפני ההנחה. יש אחד שהוא כבר יותר למתקדמים ואחד ממש למתקדמים. מה בעצם תקבלו בהתחלתי? אתם יכולים לאחסן פה עד 25 אתרים. מה שאומר, תבנו עוד אתרים או תרצו לעשות ביחד עם חבר, יש לכם עד 25 אתרים שאתם יכולים לאחסן פה, שזה מעולה. זה מתאים לוורדפרס, זה נותן לכם זיכרון טוב לאחסון SSD. יש לכם גם בוני אתרים של אוסטינגר, שאתם יכולים לבנות איתו אתר ולא דרך וורדפרס. אני פחות אוהבת אותו, האתרים נראים איתו פחות טוב, אבל מי שרוצה שיהיה לו יותר פשוט, אולי זה מתאים לו. תקבלו דומיין בחינם לשנה, אם תרצו להעביר אתרים זה יהיה בחינם. תקבלו גם תיבות דואר בחינם. מה זה אומר? שתקבלו תיבת דואר שמתאימה לדומיין שלכם. נגיד אם הדומיין שלי הוא danawebsite.com, אז אני אוכל לקבל תיבת דואר, נגיד שכתוב support או help או info או dana, שטרודל, ועם השם של הדומיין שלי, אחרי השטרודל יהיה danawebsite.com. למה זה טוב? זה הרבה יותר מקצועי ללקוחות שלכם. מי שמשתמש ללקוחות שלו עם כתובת של ג'ימייל, זה הכי לא מקצועי, זה הכי חובבני, ומה עוד שאתם יכולים לשלוח ללקוחות שלכם מיילים מג'ימייל, וזה יגיע אליהם לספאם, ולא על התיבת דואר הרגילה שלהם. בגלל זה, זה משהו שטוב לקבל אותו, ועוד בחינם, כי רוב המקומות הם צריכים לקנות כזה דבר. דבר נוסף חשוב, אתם מקבלים תעודת SSL לכל החיים, ללא הגבלה, לכל האתרים שלכם.
מה זה תעודת SSL? זה בעצם נותן ביטחון למשתמשים שלכם שהאתר שלכם מאובטח. אני בטוחה שקרה לכם שלחצתם פעם על להיכנס לאיזשהו אתר, ואז פתאום קפצה לכם הודעה כזאת מפחידה של היזהרו, האתר שאתם עומדים להיכנס אליו לא מאובטח. ואז רוב האנשים פשוט יוצאים ולא ממשיכים לאתר הזה, כי מפחיד, וואלה, פתאום ייכנסו לי משם וירוסים, פתאום ייכנסו לי פורצים לאתר. אז מה שבעצם התעודה הזאת עושה, היא מודיעה שהאתר שלכם בסדר ואין איתו בעיה. דבר נוסף חשוב, זה שיש לכם פעם בשבוע גיבוי, שבעצם אם קורה משהו לאתר שלכם, בטעות מחקתם מוצרים, בטעות מחקתם פוסטים, או לא יודעת מה, עשיתם איזושהי טעות, יש לכם עדיין גיבוי שאתם יכולים להעלות אותו, ובעצם האתר שלכם לא ילך לאיבוד. דבר נוסף, אם אתם בונים חנות, אז התוסף בוורדפרס נקרא WooCommerce, שזה בעצם אתר עושה אתכם חנות, אז האחסון הזה הוא גם טוב לחנויות, זה לא רק לאתרי תדמית. זה בעיקרון הדברים החשובים, אתם יכולים לראות פה עוד מאפיינים שנותנים עם התוכנית הזאת. אם אתם כבר יותר מתקדמים ואתם כן רוצים נגיד ל50 אתרים ונראות יותר גבוהה וגיבויים שיהיה לכם כל יום ולא פעם בשבוע, אז בעצם התוכנית הזאת מתאימה לכם. אבל לכל מתחיל אני חושבת שהתוכנית הזאת מתאימה, ונלחץ על בחירת תוכנית. אוקיי, עכשיו אנחנו הגענו לסל קניות שלנו, ופה זה מראה לנו בעצם ישר אוטומטי ל48 חודשים. עכשיו אם אתם מתחילים, אני ממליצה לקנות אחסון לשנה, לא ל4 שנים, כי לכו תדעו מה יקרה. אם אתם יודעים שהאתר שלכם בטוח יישאר ל4 שנים, כדאי לקנות את זה, ואז אתם מקבלים גם 3 חודשים במתנה. אבל לצורך ההדגמה בואו נבחר 12 חודשים, כי זה בדרך כלל מה שעושים מראש, ואתם מקבלים עם זה דומיין בחינם לשנה. שימו לב שקיבלתם 73% הנחה, ובנוסף עוד 20% דרך הלינק שלי, ויוצא לכם במקום 540 שקל לשנה האחסון, רק 115 שקל. נלחץ המשך, ופה בעצם אנחנו נרשם או עם האימייל שלנו, או דרך כתובת של ג'ימייל, וככה נוכל להתחבר ולקנות. בשלב הבא אתם בעצם תצטרכו להכניס פרטי כרטיס אשראי ולקנות את זה. אני לא אראה לכם את זה כי לי כבר יש תוכנית אחסון אצלם, אז אני לא יכולה לקנות שוב פעם. וזהו, עכשיו אתם תקבלו למייל שלכם את כל הפרטים אחרי שקניתם, ובעצם זה יראה לכם מה לעשות. אז אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם.